באתר מדרג תוכלו למצוא מסגרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני יוסי ואני אדריך אתכם היום במעט מתי צריך מאחז יד. מאחז יד בשונה ממעקה, הוא לא צריך להיות מלא עד הרצפה, זה פשוט חתיכת מוט של צינור או חתיכת עץ שנועד לסייע לאנשים, לאנשים מבוגרים, ילדים קטנים, כאשר הם עולים במדרגות. הסיבה שאנחנו עושים את זה היא או שאנחנו צעירים מדי, ילדים קטנים שרוצים לאחז, או מבוגרים מדי שרוצים לא ליפול. מאחז יד נועד בסך הכל איפה שיש קירות שאין סכנה ליפול דרך המעקה כלפי חוץ. הסיבה פשוטה היא פשוט להחזיק, להתאמך בו כאשר אנחנו עולים ואנחנו יורדים במדרגות. למשל, מרפסות עם מעקה זכוכית שאין להם עמודים, כן הייתי ממליץ לשים מסעד יד, א' מחזק את הזכוכית, ב' יותר נעים להישען כלפי חוץ כאשר רוצים. בעיקרון, מאחזי יד יכולים לעשות מברזל או מעץ. מעץ זה מגיע פרופיל שהוא רק בדוגמה אחת, מעץ אפשר יכול להיות מברזל חצי עגול, קוראים לו גם פרופיל מעקה כי הוא הכי נוח ליד, אפשר לעשות את זה מברזל עגול, אפשר לעשות את זה מעגול מלבני, הכל מה שהלקוח מזמין אותי אליו הביתה, ומה שמוצא חן בעיניו זה מה שאני מבצע. באתר מדרג תוכלו למצוא מסגרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.